ירדן, את התחלת באיזה גיל בעצם תכלס את הקריירה המקצועית, שזה הפך מחוג לחלום? אז זה בהמשך למה שאמרתי בפעם הקודמת, של הדימוי גוף, ברגע שהחלטתי שזה החלום שלי, אז בגיל 14 זה הפך למקצוע, אבל אם אני מתחברת לשאלה ששאלת, של מה באמת רגע גרם פה לשינוי הזה, אז אתן יודעות, לפעמים אנחנו מסתכלים, זה קצת גם מתחבר למה שאמרת, עדן, שאנחנו מסתכלות על נשים מוצלחות, או בכלל על נשים מוצלחים. אנחנו חושבים שיש להם כוחות על, ושהם יצליחו, והם תמיד היו מוצלחים. והכל קל. והכל קל, והכל בא בקלות, וזה ברור שזה, זאת אומרת, הזמר הכי מצליח, ברור שזה יקרה לו. זה לא היה הסיפור שלי. הייתה לי את הדרך הכי קשה בעולם. אני עד גיל 19 קראו לי הספורטאית שמצלמת מהספסל. אני התאמנתי עם אותן בנות, שהן בסוף היו על הפודיום, זכו במדליות, ואני צילמתי אותן עד גיל 19. וואו. בגיל 19 זכיתי במדליה המשמעותית הראשונה שלי, ועכשיו אנחנו לאורך המסע, הגשמת החלום שלנו, אנחנו באי-ודאות, כי אף אחד לא מבטיח לנו הצלחה, איך אנחנו יודעים נצליח, אנחנו במסע. ובמסע הזה, אנחנו תמיד מחפשים במה להאחז. האם אני בדרך הנכונה, האם נכון, האם זאת הדרך, האם שם אני אצליח? אז אין לנו באמת את הוודאות הזאת. ובגיל 19, כשזכיתי באמת במדליה משמעותית ראשונה, שזה היה מקום שלישי באליפות אירופה עד גיל 20, שזה כלום ושום דבר היום, אז פתאום זה נתן לי את הפידבק, רגע, אוקיי, זה לא חוג, אוקיי, אני מראה כיוון, אוקיי, יכול להיות. אני כבר לא מצלמת, רק. זהו, זה נותן איזשהו דרייב, ולכן חשוב מאוד במסע שלנו, שהוא לפעמים גם מאוד מאוד למטה ולא טוב ורע, כשיש 0.01% של שיפור, להזכיר לנו את זה. כי זאת הדרך למעלה, המסע הוא כזה. וכשיש קצת טוב, לזכור את זה, להזכיר לנו, ופשוט לחיות את המסע הזה, כי זו אי ודאות אחת גדולה.